שערי איזה? זה החלקה החדשה? החלקות החדשות למעלה, נכון? כן, יש... זה כאילו אזור ד' זה החלקות. כן, כן, מולה. אם אתה רוצה כבר מפה. מפה לא, אני יודע, תודה רבה. טוב, אז יום הזיכרון שבוע הבא. אז החלטתי לעלות למקום שבדרך כלל בכל שנה הוא מפוצץ. קצת נגיעה לאותם אנשים שגם חלקנו מכירים מהשירות הצבאי וגם ככה שכולנו מכירים אותם, אז מי שככה רוצה, אנחנו נעלה לכמה קברים עכשיו. מוזמנים גם לכתוב איזה קברים אתם רוצים שנצטרף. אנחנו נמצאים בחלקה החדשה יותר. יוחאי קלנגל נהרג בגבול הצפוני, שירתנו ביחד בגדוד צבר, הייתי שם קצין איתו. ג'וחה, אני לא ידעתי שהוא קוראים לו יוחאי עד כמה חודשים לפני שהוא נהרג. נוהגים לשים אבן, אבן זה אב, בן ונכד, זה המשכיות. ג'וחה היה באמת, הוא היה קצין של המסייעת בגדוד צבר, נהרג ב-2015, באירוע נהרג איתו דור ניני, הנהג שלו. נרד עכשיו לחלקה יותר, יש פה בהמשך עוד הרבה, יש גם חייל אחד מגבעתי שהיינו, היינו בהלוויה שלו גם, אם אני לא טועה הוא נפטר ב... מיד אחרי ראש השנה. כן. בטח היה שם למעלה. הולכים לחלקה החדשה, אבל היותר ישנה. יש פה הרבה שמות שאפשר ככה להכיר. מי שככה יצטרף. אז ליאל, כולנו מכירים את ליאל, נהרג אחרי הפסקת אש של מבצע צוק איתן, לפני 5.5 שנים. ליאל והדר גולדין ובניה שראל. את ליאל אני הכרתי, הייתי במחזור מרץ 14, הייתי שם מפקד מחלקה בגדוד צבר.
ולי אלה סמל טירונים של הפלסר, אני זוכר אותו ככה הולך ברחבי הבח עם החיילים שלו מאחוריו. ילד מתוק, חמוד, חיוך כובש. באמת זוכר את הרגע האחרון שראיתי אותו בבח גבעתי. אז אליאל והדר ובניין נהרגו באותה התקלות. הדר קבור בכפר סבא כמובן. לא קבור, הקבר שלו בכפר סבא בעזרת השם. הוא עוד לא הובא לקבורה ואנחנו כולנו מחכים שהוא יחזור. בניה קבור בבית הקברות הצבאי בחברון. אז זה פה ליאל גדעוני. מי שרוצה ככה יכול להכוון אותנו לקברים שרוצה שנלך אליהם. נגיד איזה פרק תהילים, שיר למעלות עם העמקים, קראתי לך אדוני, אדוני שמע בקולי. תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנו ימיך. אז הקרב ברפיח הוא היה הקרב האחרון של צוק איתן. שם לי אל נפל. אנחנו נמשיך ונראה עוד. רגע, אנחנו נשים אבן. גיבור של העולם, ילד עם חיוך של מלאכים. באמת אליאל היה חיוך מאוד מאוד גדול. פה יש לנו את יוני נתנאל. יוני נהרג גם ברצועת עזרה. במקרה הזה היה באש כוחותינו, אבל הוא נהרג שם כחלק מהמבצע. יוני מגיע ממשפחת נתנאל, משפחה ענפה, מי שמכיר את הרב עמוס, גרים בגבעת נשואה, הרב מגדולי התלמידים והמלמדים. את יוני הכרתי מהסטיף בבני עקיבא, הייתי מדריך שם בגבעת נשואה. הייתי מדריך עם אחיו הצעיר דוד, שהוא גם חבר קרוב שלי. דוד ספציפית שיר את שם. יוני היה בצנחנים. כאמור, באמת יוני נהרג מעל 10 שנים. האזכרות בדרך כלל פה מלוות בשירה. משפחת נתנאל ככה מאוד מקפידים לעשות את הכל עם חיים ועם דרך. אשתו והבת שלו, אשתו גם עובדת בתחום תחום המשחק. הנה הגיעו פה משפחות של אנשים לראות קברים ומקומות. ראיתי שאנשים שלחו לי לאן ללכת, אני אשמח שתכתבו לי בתגובות כדי שאני אראה את זה ואז גם תכווינו אותי. אז זה יוני נתנאל. בן דוד שלו, שמעון, היה מ"פ שלי בטירונות בבח גבעתי, אז ככה שגם יוני היה בחור באמת. יוני למד גם במכינה באלי, המשיך שנה שלישית, לרוב הם מסיימים השנה השנייה, ואז הוא בחר להתגייס. תלמיד גדול של הרב קלנר, באמת אישיות מאוד גדולה.
עמנואל מורנו, מי שמכיר את השם. גם הוא תלמיד המכינה באלי. קיבל צל"ש, אם לא, לא טועה לא מזמן, אישר פרסום לפרסם את השם שלו. ון ורצמן. אוריאל פרץ. חבר של מרים. ב-12:15, 12:20, אנחנו ניפגש בהיכל הזיכרון... יש לנו שבע. מה זה? שבע, אבל... וכמובן, רועי קליין. רועי, האמת ששמענו הרבה מהרב שלי במכינה, הרב נתנאל ישיב, הם היו חברים. נהרג בדרום לבנון, מלחמת לבנון השנייה. את רואי אנחנו מכירים כמובן מהסיפור שהוא קפץ על הרימון, אמר שמה ישראל, והספיק לדווח בקשר ש... הספיק לדווח בקשר שקליין נפל, וככה גדולה של מפקד. אני במקור מרעננה, הוא למד גם בבוגרי צבא באלי, וגם במכינה. התגורר משטוב הילדים בגבעת ת' באלי. כפי שאתם רואים, הרבה אנשים יש את הספר בכל לבבך גם על המידות של רועי קליין, יש הרבה הרבה מה לספר. מצחיק כי הרב נתנאל היה מדבר איתנו הרבה בכיתה על רועי, ובכיתה איתי במכינה היה גם הדר גולדין. וזה מדהים איך כשלמדנו על המידות של רועי, הדר ישב בצד ותמיד עפה בך המחשבה שרגע, הסיפורים פה דומים מדי אחד לשני והתיאור של הדמות דומה מדי להדר, ואתה רק מקווה שזה לא מה שיקרה ובסוף זה מה שקורה. אז ככה יצא שגם הרב שלי, הרב נתנאל, וגם אנחנו גם למדנו, הוא היה חבר של רועי, ועכשיו יש לו היכרות מעמיקה עם שתי אנשים מאוד מאוד גדולים ואישויות ממש גדולות. כשאנחנו נכנסים אז הולכים יותר פנימה. ניר גם, שירה בגבעתי, משפחה שלו, מכירים אותם, ממלחה, ניר סמי, גם נפל במוצא והוא שירת בגבעתי. עכשיו אנחנו נלך לחפש דקה. שוב, מי ששלח לי, זה אתר תורג'מן. באיזה חלקה הוא נמצא, אנחנו נשמח ללכת לשם. אז את מוזמנת לשלוח לנו. עכשיו אנחנו נלך לחלקה של אח של סבא שלי, יצחק צדיק.
שנהרג בסיני אחרי מלחמת יום הכיפורים. לפני שהדר נהרג, אז כל השנים הייתי מגיע גם בתיכון. הייתי מגיע גם בתיכון לקבר של אח של סבא שלי, יצחק. וגם בתור קצין עם החיילים הייתי מביא לפה את החיילים. אחרי שהדר נהרג היינו מגיעים הרבה... היינו מגיעים הרבה יותר לכפר סבא. תמיד החלקות האלה מאוד מבלבלות, אנחנו נמצא את זה. זה כאמור, זה דוד של, זה אח של סבא שלי, יצחק צדיק, אני מגיע ממשפחת צדיק, שמצד של אמא שלי, הוא נולד בפרס, הוא היה בן 18, סבתא רבא שלי מזל וסבא רבא ראובן. אנחנו נשים פה את ה... מספרים לי ש... שוב, אמא שלי אפילו לא הספיקה להכיר אותו. היא נולדה אחרי שהוא נהרג, אם אני לא טועה. סבתא שלי הייתה בהיריון באותה תקופה. והם, אם אני לא טועה, הוא נהרג במס... הם היו בסיני. אחרי מלחמת יום הכיפורים, ונפל שם טיל, או שהתקיפו אותם תוך כדי שהם היו בהפסקה, והם שיחקו כדורים, אם אני לא טועה. תשאיר למה לא בנו עמקים כבתיך, אני מעלה שם הקליף. תשמור ערם, אני מעלה לכם חסר, למה אני תיבת כיפה שלך. תשמור לכל שם ראשון וכיף את סיינה, וכן אני אוהב את זה, אני אעשה מכל עמותיו. תשמור את הסיינה עליהם, אז זה כזה. תשמור את חיים, אני חושב אומר לך, אני מראש שם, אני חושב לך, אני מצליחה. אני מוכן שבו, אני מוכן שבו, אני מוכן שבו, אני מוכן שבו, אני מוכן באנו לפה, להר הרצל. עברנו קצת על... האמת שלא תכננתי אפילו להגיע, אבל עברתי ככה באזור ואמרתי שאני חייב להגיע לכאן. זהו. ככה, כי ביום הזיכרון בדרך כלל, כמו שאמרתי, אנחנו מגיעים לכפר סבא, לקבר של הדר. אבל אם כבר היה אפשר והרבה מהמשפחות מגיעים, אז זה ככה לקראת יום הזיכרון שמגיע בשבוע הבא. הרוב אומרים שהם רוצים ללכת למקומות קדושים, לעזבו אתכם קברי צדיקים הכי גדולים, ומה שנמצא כאן, וזה באנו כאן לקברי צדיקים. זהו, אני ככה אחזור לקבר של אח של סבא שלי. זהו, שיהיה בשורות טובות, שנזכה ללכת ככה לאורם של האנשים האלה.
שבת שלום.